רגע. סו קדימה, רקסטון, סו קדימה. למה עצרת? רקסטון, רקסטון קדימה. אתה עולה. שמאלה, רקסטון שמאלה. רגע, חכה רגע. רקסטון שמאלה. אתה עולה צמוד לימין, אתה רואה את הימין? צמוד לימין. על הקו גובה, סע. תעשה פרסה, רקסטון, פרסה. צד שמאלה, שמאלה, שמאלה. ככה, על הקו. חכה. תן לו, הוא עולה, יופי, עולה. מעולה. תעשו פרסה, קח אותם לפרסה. קח פרסה.